משטרת ישראל שייכת לציבור וחבה חובת אמונים לציבור. היא אינה המשטרה של הממשלה. כאשר תוקנה פקודת המשטרה בסוף שנת 2022 ביוזמת השר לביטחון לאומי המיועד דאז, הצעתנו לכלול סעיף מפורש המעגן את חובת הממלכתיות של המשטרה נדחתה. במדינת ישראל היהודית והדמוקרטית לא הייתה אמורה להיות מחלוקת על חובתה של משטרת ישראל לפעול ללא שיקולים זרים ופוליטיים. חובתו של הדרג הפוליטי להימנע באופן מוחלט וגורף מלהתערב באופן פסול בפעילות המשטרה או לפגוע בשיקול הדעת המקצועי שלה. החשש מפוליטיזציה של משטרת ישראל הוא חשש ממשי. זאת נורת אזהרה מהבהבת.